ברוכים וברוכות הבאים לפודקאסט שמוקדש כולו לעולם המרתק של איינגר יוגה ולמורשת שהותיר אחריו BKS איינגר. יחד נצלול אל המסורת, העקרונות והסיפורים האישיים שהפכו את שיטת איינגר לאחת משיטות היוגה הייחודיות בעולם. בכל פרק נפגוש מורים ומורות שהשפיעו ועיצבו את קהילת איינגר יוגה בישראל, נשמע על המסע שלהם בשיטה ועל חוויית הלמידה ישירות ממשפחת איינגר. זהו מסע לעבר הפילוסופיה והמאפיינים העמוקים של מפעל החיים שייסד BKS איינגר, יחד עם בני משפחתו, ואיך הם מתבטאים בתוך הקהילה בישראל, בה השיטה פופולרית במיוחד. אני דנה יחזקאל, אני מורה ליוגה בשיטת איינגר, והיום אני מארחת את שרה טל, שהיא מורה בכירה לאיינגר יוגה, דור שני להוראת השיטה, ביתה ותלמידתה של רינה טוויל. היא מלמדת מעל 20 שנה, משתלמת באופן קבוע בפונה וחונכת דור חדש של מורים. עם ניסיון של עשרות שנים, גישה מדויקת ומחויבות עמוקה לדרך, שרה מביאה איתה ידע רחב ורגישות. נמצאות איתנו גם טל דנציגר, שהיא גם מורה בשיטת איינגר, במשמר השיבה, וקרמל טל, שהיא שתי תלמידות של שרה, אבל קרמל היא גם אחיינית של שרה, שזה ממש מרגש. אז אנחנו נתחיל בשאלות חימום קצרות. אני שואלת מהר, אתן עונות מהר, ונתחיל משרה. אז אביזר אחד שהיית לוקחת איתך לאי בודד. חגורה. תנוחת יוגה אהובה? אופווישטה קונאסנה. עמידת ראש או עמידת כתפיים? עמידת כתפיים. מתוך הספרים של גורוג'י, BKS איינגר, על איזה את הכי ממליצה? אור על החיים. Light on life. אם לא היית מורה לאיינגר יוגה, מה היית? שום דבר. אין לי רעיון, אין לי מושג, אין לי... קרמל, את מוכנה? כן. אביזר אחד שהיית לוקחת איתך לאי בודד. אני אעתיק משרה, גם רציתי להגיד חגורה. תנוחת יוגה אהובה? נו. אורט ודנורס. גם, אבל גם ארדה צ'נדרסנה אני אוהבת מאוד. תנוחה טובה. עמידת ראש או עמידת כתפיים? עמידת כתפיים. מתוך הספרים של גורוג'י, BKS איינגר, על איזה את הכי ממליצה? לייטון יוגה. אם לא היית מורה לאיינגר יוגה, מה היית? בעצם את לא עושה את זה... הלוואי שאני מורה לאיינגר יוגה. זהו, את לא עושה את זה במשרה מלאה, אבל היית רוצה להיות. כן. מה את עושה עכשיו? אני עובדת בחינוך. גם, טוב. טל, את מוכנה. בערך. אביזר אחד שהיית לוקחת איתך לאי בודד. קוביה. תנוחת יוגה אהובה. ורד וג'אסנה 2. עמידת ראש או עמידת כתפיים. לא יכולה, זה אבא או את אמא, אי אפשר לענות על זה. אני מהר, באינטואיציה. חייבת? כן. ראש. קשה מאוד. מתוך הספרים של גורוג'י, על איזה את הכי ממליצה? Light on the Yoga Sutras of פטנג'לי. אם לא היית מורה לאיינגר יוגה, מה היית? גם קשה. לא יודעת. אולי משהו בתחום האסתטיקה, עיצוב. קשה. קשה. טוב, אז אנחנו מתחילות בראיון, ולפני שנתחיל, אני רוצה שתספרי קצת איך נחשפת בעצם לשיטה, איך נחשפת לאיינגר יוגה, איך... אז כמו שהקדמת ואמרת, אני דור שני. נחשפתי באמת בעקבות אימא שלי. היא גילתה את עולם היוגה בערך בגיל 50. אז עוד לא היה כל כך איינגר יוגה בארץ. ובאיזשהו שלב שמעתי איפה שהיא עבדה, התחילה לעשות להם שיעורים, והיו עדים מאוד טובים. אז אמרתי לה, גם אני רוצה. ואז הבאתי כמה תלמידות, והתחילה ללמד. זה עדיין לא היה איינגר יוגה. אז אני הייתי on and off שמה. ואז כשהיא התוודעה לשיטה הזאת של איינגר יוגה, הגיעה לזה איכשהו במקרה, והתחילה ללמד בשיטה הזאת, אז נתפסתי לזה. זה פתאום נפל לי כל כך מדויק, כל כך מתאים, השיטתיות הזאת והדיוק, והמין דרך, תחושה של דרך סלולה. מתחילים ללכת במסלול, זה לא כזה מפה ומשם. ואז נורא נתפסתי לזה, והיא... לפני שהייתה עמותת איינגר יוגה בישראל, הייתה, כמו שיש היום, גם ארגון מורי היוגה בישראל. באיזשהו שלב בחרו אותה להיות ראש ארגון מורי היוגה, והיא הייתה אחראית להביא מורים. ואז הביאה מורים של איינגר, הביאה לנו את ג'ין מסלין, זיכרונה לברכה, שבאמת עשתה לנו אינטנסיב, שאותי זה היה לי ממש איזה מהפך בחיים.
שתמיד הייתי באיזשהו שיעור של תנועה או משהו, כאילו אחרי רבע שעה הייתי מסתכלת על השעון, אמרת, אוקיי, נחמד, אבל זה מספיק. ופתאום אני מוצאת עצמי 3 שעות. הזמן עובר כמו שום דבר, הכל מרתק, הכל מעניין. וככה התחיל המסלול של האיינגר יוגה בישראל להתפתח יותר ויותר, וכשציפי פתחה את המרכז שלה, וגורג'י שלח את פאק לארץ, וגם התחיל להיווצר מסלול כזה של אולי אנחנו נהיה גם מורים, זאת אומרת, היינו כבר מורים, אבל עוד לא עם הסמכה, ושם זה התחיל לקרות, כשפאק התחיל לבוא, ומפה לשם גם התארגן פה קורס מורים של האיינגר יוגה, וגורג'י מאוד תמך בהתפתחות של האיינגר יוגה בישראל, וכאילו גם דילג לנו על שלבים כדי שזה יקרה יותר מהר, כי היינו סך הכל עמותה מאוד צעירה. בעצם, אז ביקרתן בפונה, כאילו איך זה עבד? היא גם הייתה בפונה? היא גם למדה מגורג'י? רינה? כן. בטח. היא הייתה לפניי. היא נסעה, כן, אני לא זוכרת מה. כן, היה איזה אינטנסיב, שאז היו עושים אינטנסיבים בפונה. אז בעצם גיטה יותר לקחה את האינטנסיבים, כי גורג'י כבר פחות ופחות לימד, ואז ג'ין מסלינה צריך מורה שמארגן קבוצה, הצטרפה לקבוצה הזאת, ואז היא התחילה לנסוע ככה די בקביעות. בקביעות, כן. וגם אני התחלתי באיזשהו שלב לנסוע ובקביעות. מה, הייתן ביחד? זה מעניין. היינו כמה פעמים טובות ביחד, כן, כן, כן. היינו גם, זכיתי להיות באירוע של 80 לגורג'י, זה היה אירוע מטורף, כאילו שכרו פארק שלם, שהוא במרחק של איזה שעה נסיעה מפונה, פארק שלם, ענק, כמו שההודים יודעים לעשות בגדול, אוהל ענק, היה השתתפות של איזה 800-900 תלמידים, זה היה פעם ראשונה שעשו משהו כל כך גדול, וזה היה מהבוקר עד הלילה. בבוקר הוא לימד, אחר כך כל מיני הרצאות והופעות, כל היום אוכל מסביב, כי הם נדיבים נורא, והוא כל הזמן דאג שכולם בסדר, שכולם אוכלים ושכולם משתתפים, גם ההוראה שלו הייתה מדהימה שם. האמת שהוא כבר בגיל 80 החליט להפסיק ללמד, אבל ב10 ימים האלה הוא לימד, יום יום, וגורג'י פרשת וגיטה מדי פעם גם נתנו פרניאמה, גם גורג'י נתן פרניאמה. באמת זה היה עד הלילה, כל האירוע הזה, ומלא מרצ'נדייז, כל מיני חולצות ובובות ומחזיקי מפתחות, הכל עם הדמויות שלו, כל מיני דברים, אני לא זוכרת. זה פריט אספני מטורף. מלא מרצ'נדייז כל היום היה שם. אז זה היה באמת זכות גדולה להיות באירוע הזה. אוקיי, אז מתי הגעת בפעם הראשונה בעצם לפונה? את זוכרת? 97, אני חושבת, כן. ויש איזה משהו שזכור לך במיוחד מהחוויה בפונה, בפעם הראשונה, ובכלל איך זה לראות כאילו את החוויית לימוד עם משפחת איינגר, עם גורג'י, עם גיטה? גיטה בעיניי, תוך שיעור אחד אני אמרתי, זאת המודל למורה. זאת אומרת, הרגשתי שזה מישהי שכל כולה נתינה והוראה, ויודעת, ממש יודעת איך להגיש את החומר ואיך להחדיר אותו, וכמה אכפת לה שבאמת זה ייקלט. כמו שיש לה מין ביטוי כזה, please understand, ובמין, היה לה את היכולת באמת להנחות בצורה מאוד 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 ברורה ומלמדת, ולא חוזרת על עצמה. כאילו, עד היום שאני רואה שיעורים שלה בהקלטה, זה לא חוזר על עצמו. כל הזמן היא מחדשת, וגם מסירות ויכולת
הסברה, באמת ממש הרגשתי שאני פה זוכה להיות אצל מישהי שהיא מודל להוראה, ככה אני רוצה ללמד. זה ממש הרגיש לי ככה מהפעם הראשונה, ולפגוש את גורוג'י, שם זה באמת חוויה יוצאת מן הכלל, זאת אומרת, זה לרדת לספרייה ולקבל את החיוך הענק שלו, תמיד הרגשתי שאני מוכנה לנסוע רק לקבל את החיוך הזה ולחזור, שזה באמת תענוג גדול, והמדהים זה הזיכרון שלו. יש לו, לא יודעת, עשרות אלפי תלמידים בעולם, הוא היה בארץ, ראה אותי פעם אחת, זאת אומרת, טוב, הייתי גם בסדנה שהוא לימד בארץ, אבל אני באה לפונה, והוא יודע מי אני ושאני מישראל, והוא יודע כל אחד מאיפה הוא בא ומתי הוא בא, ואני לא יודעת, זה מדהים, החדות שלו והזיכרון שלו, וגם לראות אותו מתרגל שם. הוא היה אז מתרגל גם בבוקר, וגם היו שיעורי ערב. גיטה לימדה בערבים, הוא היה בצד, או על הקשת, או מתחת לסוס. מתרגל וצופה בכל האולם. יש לך איזו חוויה, לאו דווקא מהפעם הראשונה, אבל מכל הזמן שהיית שם, שאת ממש כזה צרובה לך מהמפגש איתו? יש הרבה. דבר אחד שאני נורא זוכרת, כשהקמנו פה את עמותת איינגר מחדש, אני הייתי בוועד המנהל הראשון, אחרי שהקמנו מחדש. זה לא היה קל, לא היה קל. היו הרבה חיכוכים ועניינים, כמו שיודעים בישראל. וכשהיינו כותבים לו או שואלים אותו, הוא תמיד ידע לענות את התשובה הנכונה. לפעמים רק אחרי כמה זמן הבנו כמה הוא הבין וענה את התשובה הנכונה. זה נורא עזר. ואז שבאתי לפונה, אז באתי ואמרתי לו, גורוג'י, אני ממש רוצה להודות לך, אני נורא מעריכה איך שאתה תומך ועוזר בעניינים של העמותה. ואני כמובן ישבתי על הרצפה, הוא היה בספרייה. הוא כל כך שמח וטפח לי על הגב ככה, כאילו הוא לא שמע מעולם איזה מילת תודה. זה הראשוניות שלו, היא מדהימה, כמו ילד. ואז פאק, כשהוא ישב שם, אחרי זה הוא אמר לי, תגידי, מה אמרת לו? הוא לא, זה נדיר שהוא ככה טופח על הגב. אז זאת חוויה שזכורה לי מאוד ככה חזק. אתם יכולות גם לשאול, שתדעו. עוד שאלה להקשיב. טוב, אז דיברנו פה על זה בעצם שאת סוג של תלמידה של אמא, כאילו את מגדירה, את תלמידה של אמא שלך, ואת מגדירה את זה ככה. לגמרי, לגמרי. אז גם אני אשמח שתספרי קצת איך זה. זה קצת מזכיר גם את משפחת איינגר, כאילו, סליחה על ההשוואה, אבל... לא, זה נכון. שגלי תמיד מספרת שגיטה אמרה שהוא גם היה הגורו שלה, אבל גם אבא שלה, ויש שם איזו מורכבות. ואחר כך אני אשמח שגם כרמל תספר קצת איך זה לגדול במשפחה כזאת, ואיך זה לראות את זה מהצד. אז אני גם יכולה להגיד שהיא אמא שלי וגור שלי, היא גם סוג של השראה, גם אם אני הכי אובייקטיבית, היא סוג של השראה, אני ראיתי את זה גם על אנשים סביבה שפחות קשורים אליה ממני, היא תמיד הייתה משהו כזה יותר מהפכני, בכל שלב בחייה, וגם כשהיא התחילה לתרגל יוגה וללמד יוגה, אנחנו היינו בית דתי. אחרי הצהריים אבא שלי היה הולך לבית כנסת, והיא הייתה פורסת את המזרונים בסלון ומלמדת. שזה גם לא דבר רגיל, גם סוג של בית כנסת. והיא גם באמת כל הזמן למדה וכל הזמן התפתחה. וגם נורא חכמה בסופו של דבר. אז זה היה די זכיתי ללמוד אצלה ולהיות לידה. מאוד אני אגיד שיהיה קצת אובייקטיבי. לא, זה מורכב, זה נכון. בת שמפרגנת לאמא שלה, זה הכי אובייקטיבי. כן, זה ההוכחה לאובייקטיביות.
זה נכון שזה מורכב, לפעמים כאילו, בא לך שלא בא לך, אבל בגדול, במבט לאחור, תראה, זה כבר כמה שנים שהיא לא מלמדת, אני יכולה לראות רק את הטוב, אין מה לעשות, תמיד לאחור זוכרים את הטוב. כן. והיא ממש, כאילו, חנכה אותך, ממש, לא יודעת, אני רואה את החוויית למידה שלי, זה קצת אחרת, נראה לי, כאילו, שהמורים שלי מכוונים אותי לאיזשהו מקום, אבל בסוף הם המורים שלי, הם לא גם המשפחה שלי. נכון, הרבה למדתי אצלה, אבל לא נשכח שהיה לנו הרבה מורים שבאו מחול ללמד אותנו, שכל אחד מהם היה באמת, התברכנו. מורים שהם באמת גם הם מודל למסירות והוראה שיוצא מן הכלל, שזה פאק, זה קורין אשתו, זה פאצ'י, שלושתם עשו לנו קורס מורים, הקורס מורים הראשון שהיה בארץ. כמובן באו גם מהודו, מבומביי, בירג'ו ורג'וי, ולמה שלא יברחו לי עכשיו שמות? כן, מבומביי. ג'וואר. באמת, זכינו ללמוד אצל המיטב של המיטב, תענוג. אז גם שם, גם בעצם, הם גם הכינו אותנו למסלול ההוראה. זה לא רק אימא. ואיך זה לראות את זה מהצד? תשמעי, אני גדלתי עם שתי פרסומות זוהרות ללמה יוגה זה טוב. כאילו, ומה שיפה זה ששתיהן עשו את זה בלי עכשיו, אף פעם הן לא הטיפו על זה, או לחצו עלינו להצטרף בצורה מעצבנת, כאילו, הם פשוט עשו את זה וראינו את זה מהצד, ואת יודעת, כאילו, את מסתכלת גם על שרה וגם על סבתא שלי, את אומרת כזה, אוקיי, זה משכנע. קצת אני חוזרת לדבר על השיטה. אני אשמח שכזה תדברו על מה אתן חושבות שמייחד את השיטה שלנו, לעומת, או לא, בלי לעומת, לא להיות לעומתיים, לעומת שיטות אחרות, או פשוט מה מייחד את השיטה. מה נגיד הכי משך אתכן? כן. מה הכי משך אותי? רגע, אז רק נזכיר שאת התחלת לתרגל אצל שרה? לא. או שלמדת התחלתי לתרגל בניו יורק, גרתי שנה בניו יורק, ובעצם, ואחר כך, גם כשבאתי לארץ, עוד לא הכרתי את שרה, רק בשלב, זאת אומרת, אני בכלל באתי מבית ספר אחר, מבריגו יוגה, והייתי כבר מורה לבריגו יוגה, ורק כשגרתי בניו יורק התחלתי לתרגל איינגר, ואחר כך באתי לארץ והמשכתי לתרגל, ורק כשבעצם רציתי לעשות קורס מורים, אז טל אילן, שהיא השדכנית ששידכה בינינו, תבורך, המליצה לי ללכת לשרה, ואז זה קרה. אז הכרנו, ואז עשיתי את הקורס מורים אצל שרה. אז מה משך אותי לשיטה? זה קצת אחורה. לא, במבט מבחוץ, מה שאני שמעתי וידעתי, זה נשמע לי כזה טכנוקרטי. נורא משנה בדיוק איך מניחים את היד, הזווית וכל האביזרים, לא נשמע לי אטרקטיבי מבחוץ. וכשבאתי בהתחלה, זה פשוט הגוף שלי הרגיש טוב. הצוואר שלי נורא כאב, הייתי אחרי לידה, והיו לי כל מיני הקמת שלי. התחלת אצל גליה, נכון? בארץ אצל גליה. כן, צריך לציין. לפני, נכון. כבוד גדול מגיע לגליה, ללא ספק. אבל כשהתחלתי בניו יורק, הגוף שלי היה שבור קצת. ופתאום הוא התחיל להרגיש טוב, פתאום הצוואר פחות כאב, פתאום מצאתי את עצמי באיזה נעימות, ומשם המשיכה הסקרנות, ואז באמת באתי לארץ, והתחלתי לתרגל עם גליה, וזה מאוד עניין אותי, ורציתי עוד ועוד, וגם ראיתי את המורכבות. הייתי שוב בהיריון, וראיתי איך עבדו איתי, ואיך התרגול היה
אחר בשבילי כהריונית, ואיך בעצם הייתי בשיעורים של תרגול רך, אז ראיתי איך התרגול מותאם לאנשים לפי הצרכים שלהם, וזה גם מאוד הדליק אותי וסקרן אותי. ועד היום זה אחד הדברים המדהימים בעיניי באיינגר יוגה, שאותה תנוחה יכולה להיות רלוונטית לבן אדם שבעצם הוא אולי ירד רגע מכיסא גלגלים, והיא יכולה להיות מבוצעת על ידי המתרגל הכי אייבל והכי וירטואוז, שעושה אותה דומה לספר, דומה ללייטון יוגה. זה בעיניי אחד הדברים המרתקים והמדהימים באיינגר יוגה. אני מסכימה ומאוד מתחברת לזה. תספרו אתן גם. כמו שאמרתי בהתחלה, שמיד הרגשתי שזו דרך. ויוגה היא דרך, מרגה. יפה ונכון. שיש מסלול שמתפתח. ואחד הדברים הכי באמת מדליקים, שגם כשאת מתבגרת, אני חושבת שאת יכולה להתקדם בתנוחות. זה לא משהו שנגמר. אז יכול להיות שמגיע שלב שכבר צריך להתפשר, אבל המדהים שכל השנים אפשר להתקדם באותה תנוחה, לראות איך אפשר לעשות אותה יותר טוב ויותר עמוק ויותר, שזה מרתק. זה לא מפסיק לרתק. זה מעניין, זה מרתק. יש המון ייחודיות לאיינגר יוגה, וכתבו על זה הרצאות וספרים. בואו נדבר על האביזרים ועל הסיקוונסינג, שהוא מאוד משמעותי באיינגר יוגה. אני לא בטוחה שבשיטות אחרות הוא כל כך משמעותי, והבנייה של הסיקוונס, שהיא באמת הולכת לטובת המיינד, שזה מתחיל באיזשהו אופן ומתפתח, ואחר כך צריך לסיים בצורה שמחזירה אותך לחיים באופן תקין ולא סוער או כבוי, שזה גם גאוני. אין סוף. משך השהייה בתנוחות. קוראים לזה תנוחה, אז זה לא איזה משהו דינמי שקופצים מתנוחה לתנוחה, שוהים בתנוחה. כן, לא תרגיל תנוחה. לפעמים תלמידים שואלים, איך קוראים לתרגיל הזה? אומרת להם, מה? איך קוראים למה? סליחה, תנוחה. המילה תנוחה היא מאוד משמעותית, כאילו יש כוח לשפה גם, אי אפשר להגיד מילים, להפריח, אז משך השהייה בתנוכה, שהוא כדי באמת לחוות אותה, באמת שכל ה-embodiment, כמו שפרשנט קורא לזה, הכל ביחד יתכנס לתנוחה. הגוף והמיינד והמוח והנשימה. אז אם לא שוהים בתנוחה, זה לא יכול לקרות. וזה שבעמידת ראש צריך מינימום 5 דקות, ובעמידת כתפיים, ואיך כמה דקות בעמידת כתפיים ביחס לעמידת ראש. כל הדברים האלה שהם באמת, אני חושבת שהם חידושים של גורוג'י, שהוא כל כך התעמק בגוף האדם ובמיינד, עד שהוא באמת הביא לנו את הדברים האלה שהם כל כך נראים לנו היום איך אפשר אחרת, אבל זה לא היה, ואם לא היינו מכירים אותו, זה לא היה מגיע אלינו, אז גם זכות גדולה, גם באמת, כל יום אני מברכת על זה שגם זכיתי ללמוד אצלו, אפרופו, כאילו. כן, אני חושבת שזה באמת בעצם הרעיון של להתחיל את הפודקאסט היה כדי לשמוע את הסיפורים האלה של איך זה היה ללמוד אצל אדם כמוהו, שלא הפסיק לפתח ולחקור, ואין דבר שחוזר פעמיים. זה משהו שהוא ממש מיוחד. נכון. וגם של כל הזמן לומד מעצמו ולומד מהתלמידים שלו, וכל הזמן נמצא באיזה תהליך כזה של ספיגה. זאת אומרת, הוא לא רק, אני אפילו לא זכיתי, כן? ישירות, רק מהסיפורים. כן, אבל יש גם היום המון הקלטות. לא רק אני אלמד אתכם ואני אגיד לכם מה נכון, אלא בהתבוננות, ואני חושבת גם על מה שאמרת, על המשך של השהייה בתנוחה, יש לזה המון חשיבות לדבר הזה, לאלמנט הזה של החקירה.
שהוא היה מאוד חזק נכון. אצל גורוג'י, והוא חזק בתרגול של איינגר יוגה, של נכון. לשהות ולהתבונן וללמוד דרך זה. הוא אמר, אני לא תרגלתי יוגה 70 שנה, אני חקרתי יוגה 70 שנה, שזה... אבל יש גם משהו במשפחה הזאת של המון כנות. כאילו לא מסתירים חולשות. הוא גם ידע להגיד איך לא הבנתי את זה קודם, אני מבין עכשיו, וגיטה גם הייתה באה וחושפת את מצבה ואת הסיפורים שלה מהחיים שלה מהבית, ופרשת גם, הם לא מסתירים את האנושיות שהם לא מנסים להיות בני אלים. הם באים כמות שהם, מגישים את זה, ובתוך זה יש המון גדולה. באמת, זה באמת השראה וגדולה. מה רציתי? שכחתי. את מלמדת דור המשך. את חונכת, היום זה לא קורס המורים, את חונכת להוראה. אז אני רוצה שקצת נדבר על הדרך הזאת, גם איך זה היה לך, שמי שבעצם לימדה אותך זה אימא שלך, קצת דיברנו על זה, אבל איך זה בהקשר של ללמוד להיות מורה ופחות מתרגלת, וגם איך את רואה את זה, את ההמשך, את ההתפתחות. אני למדתי להיות מורה תוך כדי תנועה, שזה, אני זוכרת שאמא שלי אמרה לי, לתרגל לבד זה הדרך שהכי מלמדת. זה ממש משפט שחרוט לי בראש, ואני מעבירה אותו הלאה, כי זה נכון. כשמתרגלים, נחשפים, את כאילו באמת מלמדת את עצמך, מרגישה דברים, ויש לך מה להעביר הלאה. אם את לא מתרגלת, אין לך מה ללמד. את תדקלמי מה ששמעת, וזה לא עובר. זה תמיד יהיה מזויף. אבל אם את מתרגלת וחובה משהו, את יכולה להעביר אותו. אז כיוון שבזמני לא היה קורסי מורים, אז באמת אני למדתי להיות מורה תוך כדי תנועה. תוך כדי זה שלימדתי ותרגלתי ולימדתי, וכל שנה אמרתי רק עכשיו התחלתי. כל עשור אמרתי רק עכשיו התחלתי להיות מורה. באמת. כל פעם הרגשתי שרק עכשיו התחלתי, שקודם לא ידעתי שום דבר. באיזשהו שלב זה כבר פחות, אבל אחר כך הקורס מורים הקורס מורים נתן מסלול. הקורס מורים שפייק עשה לנו, בגלל שפייק הוא מאוד מאוד שיטתי, אז זה נתן לי באמת כלי שהיה לי אומץ בעצמי להתחיל קורס מורים. אבל אז ככה התחלתי באמת להעביר קורס מורים. אבל שוב, את צריכה באמת מהחוויה שלך להעביר הלאה למורים שאת חונכת. ושוב, זה לא משהו שבא מהספר. אז יש, בסדר, יש תוכנית של הקורס, אבל את חייבת שיהיה לך משלך לתת לה, קראתי להם פרחי הוראה. תספרי קצת איך זה החונכות הוראה, שזה גם מישהי שקרובה אלייך מאוד, בעצם דור שלישי אז אני יכולה להגיד שבחיים לא הייתי חושבת על המסלול הזה של בכלל ללמוד להיות מורה ליוגה, אם לא היית נותנת לי את המקום הזה ואת התחושה שאני גם יודעת שאת מאמינה בי שאני יכולה לעשות את זה, ואת הביטחון ללכת בדרך הזאת. אני גם יודעת שהסטנדרטים שלך הם מאוד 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 גבוהים. זאת אומרת, לא במקום הספרטני הזה דווקא, אלא דווקא מתוך מקום של חיבור וכבוד ליוגה ולהוראה, שאני גם כל הזמן שהיו לי ספקות, ואם אני צריכה להיות בקורס הזה, אמרתי, שרה לא הייתה מזמינה אותי סתם. היא לא הזמינה אותי בגלל שאני אחיינית שלה, היא הזמינה אותי כי היא חושבת שיש לי דרך טובה לעבור שם. כל הכבוד למשפחה, יש לי כבוד ליוגה. בדיוק. זה כל הזמן מה שהזכרתי לעצמי, אז זה גם איכות. היא חכמה, אין מה לעשות. אז זה חד משמעית איכות שאת מביאה איתך. כאילו, יש בך שילוב של
חמלה מצד אחד, אבל מצד שני גם משהו כאילו מאוד, דרישות מאוד מעמיקות וגבוהות, שאני חושבת שזה, כאילו אם מדברים ביוגה כל הזמן על זה שכאילו בכל תנוחה יש גם איזה שני כוחות שפועלים, כאילו, אז אני חושבת שזה גם מאוד ניכר בהוראה שלך, וזה גם מורגש שזה יונק מתוך שורשים מאוד עמוקים, גם של היוגה, אבל גם של השושלת של הבית, זה מאוד ניכר. והרבה פעמים אני כתלמידה וכאחיינית וכנכדה גם מאוד מרגישה את החיבורים האלה, כאילו גם איזה חוכמה בין דורית כזה שעוברת דרך ההוראה שלך. כזה כל מיני משפטים של ספטרינה של זה לא כואב, זה נפתח, כל מיני כאלה. אני מאוד מתחברת למה שאמרת, כרמל. אני חושבת על הקורס מורים שאני הייתי בו, שהיה בו באמת את השילוב הזה. תמיד שמחתי לבוא. תמיד היה לי נעים לבוא. זאת אומרת, זה לא רק שהייתי סקרנית ורציתי ללמוד ולתרגל, גם היה לי נעים להיות שם. הייתה אווירה טובה והייתה אווירה של למידה כזאת עמוקה ופוריה. ובאמת היה גם את המקום המאוד ברור של מה החוקים, מה הכללים, מה הדרישות, ולאן אנחנו הולכים, את הדרך. ממש. אני זוכרת שני דברים מאוד שנשארו לי. דבר ראשון ששרה עזרה לי וגרמה לי להתחיל לדבר בקול רם, כי אי אפשר להיות מורה כמו שאני דיברתי כשבאתי אל שרה. זה פשוט לא עובד. ושרה לא ויתרה. כל פעם שהייתי מלמדת, היא הייתה אומרת לי, יותר חזק, תדברי חזק, לא שומעים, עד שלמדתי לדבר יותר חזק. ודבר שני שאני לא אשכח לעולם, זה ששרה לימדה אותי שאסור להגיד, לא אסור, אבל לא להגיד תנסו. אין תנסו. תנסו ליישר, תנסו. ישרו. זה גם לא להגיד, אבל אז. שאם אני מאשר את הדרך, אבל אז הרגל זה, אין אבל אז. הכל צריך להיות מדויק, וזה גם איינגר יוגה, אבל זה גם שרה, שהמילים הן מדויקות, והשפה היא עשירה, אבל אין יותר מדי. שום דבר הוא לא יותר מדי. התיאורים הם ברורים, הם קצרים, הם לעניין, וזה משהו שמאוד הולך איתי, שאני מאוד הפנמתי. זה איינגר יוגה, זה לא שרה. לא, אני חושבת... אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אבל אני חושבת שאת מתאימה לזה. וואו, ממש. אני רוצה להגיד לך, אמרתי לך את זה פעם פנים אל פנים, אבל בא לי להגיד את זה גם קבל עם ופודקאסט, זה את המורה הכי טובה שהייתה לי בכל תחום, לא רק ביוגה. שהייתה לי ועוד יש לי, לשמחתי. שתדעי את זה. שידעו כולם. זה כמו שיהודי מנוחין אמר שגורג'י היה המורה הכי טוב שלו לכינור. נכון. גדול. כן, זה מוביל אותי לשאלה הבאה. טוב, נתחיל מזה ואז נתקדם. איך היית מתארת את השינוי שחל בהוראה שלך מההתחלה, נגיד, עד היום, או ברגע שהרגשת שאת באמת מורה? זה מה שאמרתי קודם. כל שנה, כן. בגלל שרק התחלתי, כל עשור אמרתי, רק עכשיו התחלתי. באמת אבל, באמת כל פעם הרגשתי, עכשיו אני התחלתי ללמוד. שואלים אותי כמה שנים את מלמדת. לא יודעת, כי עכשיו התחלתי. כי זה כל הזמן מתפתח. כל הזמן לומדים עוד, וכל הזמן מתפתח. ושוב, זה באמת מההשראה של משפחת איינגר. המסירות הזאת, וגם אפרופו, שהיא אומרת שהייתי צועקת עליה, תדברי יותר בקול, זה גם משהו שלמדתי מגיטה. להחליף את האינטונציה, להחליף את הקול, בהתאם למה שאת רוצה עכשיו מהתלמידים. זה מאוד מאוד משמעותי. זה גם באמת, זה מגיטה. גם מאמא שלי, אגב. היא גם ידעה כזה. כן. דיברנו מקודם על היכולת להתאים את השיטה לכל מיני מצבים, אז את עשית את זה עם חרשים ועיוורים, אז הייתי רוצה שתספרי קצת על זה. על זה אני אספר בשמחה. זה שוב קשור למשפחה. נכון.
זה אימא של כרמל, שלקחה קבוצה של כמה, 12 אנשים, שהם גם חרשים וגם עיוורים באותו גוף. 12 אלן קלר. אנשים לא קולטים, כל אחד אמר, הם חרשים? לא, הם גם עיוורים. הם עיוורים? לא, הם גם חרשים וגם עיוורים. זה היה בלתי נתפס, שיש אנשים שהם לא רואים ולא שומעים ביחד. זאת אומרת, אז מה כן יש להם? אני אומרת שגדלתי בסביבה של נשים סטנדרטיות כאלה. לסתום את האוזניים, לסתום את העיניים ולהתנהל בעולם. והיא לקחה, עשתה כאילו קורס דרמה לאנשים האלה, ופתאום אמרת לי, אנחנו עושים הצגה של סוף שנה, בואי לראות. אמרתי, מה, זה בטח משהו... אבל באתי. עולמי התהפך עליי. היה שם על הבמה הצגה מטורפת, אקשן, באמת. פשוט הייתה שם פעילות על הבמה, ממש הצגה, וכל אחד שם סיפר על עצמו. עכשיו, הם עובדים עם מתורגמנים. עכשיו, אי אפשר לעשות להם שפת סימנים, כי הם לא רואים. נכון. ולא שומעים, אז שפת סימנים היא במגע. הכל במגע. ואז אמרתי, טוב, אני חייבת להשתלב בדבר הזה, זה דבר מהפכני, זה מטורף, אני נגנבתי שם, ובאמת, היא המשיכה לעבוד איתם, אמרתי, אני אבוא לעשות להם יוגה. היא מאוד שמחה. ואז התחלתי באמת לעבוד איתם. עכשיו, שוב, כמובן שזה היה בעזרת המתורגמנים, שהם צריכים להעביר להם את מה שאני עושה, או מה שאני מבקשת שהם יעשו. לפעמים הייתי קוראת להם למשש אותי כדי לראות את התנוחה, וככה המשכנו לעבוד כמה שנים. במשך הזמן גם הדבר הזה הלך והתפתח. לא היוגה, אלא הדבר עם החרשים עיוורים, והחזון של עדי נטל, אמא שלה, התגשם, שהקימה מרכז שלם שנמצא ביפו, קוראים לו מרכז נעל הגת, כי זה הכל במגע. יש שם את ההצגות שהחרשים עיוורים עושים. יש שם בית קפה שעובדים שם רק אנשים חרשים, ויש מסעדה, מסעדת חושך, שזה חושך מוחלט, ומי שממלצר בה זה עיוורים, כי רק הם יכולים להסתדר בחושך. כאילו, את נכנסת לשם, את לא רואה כלום. כלום. בחוץ מורידים את השעון, היית שם. לא, אסור להכניס שום דבר שקצת מאיר, וזה מדהים שהם פתאום נהיים החזקים. זה היופי של הדבר הזה, שהחזון שלה היה בעלי מוגבלות ישרתו את האנשים הכביכול בלי מוגבלות. כולנו בעלי מוגבלות. אז אני כל כך שמחתי להיות בתוך הדבר הזה, וגם לפתח את איך את מגישה להם את היוגה. תחשבו גם שיווי משקל כשאת לא יכולה לראות, או שאת לא שומעת. וכשפעם אחת הסדנאות שרג'וי ובירג'ו באו, רג'וי מאוד התעניינה בזה. והיא ביקשה לנסוע לפגוש אותם, אז לקחנו אותה, והיא פגשה אותם, ואני חושבת שעשינו איזה קצת יוגה, לא משנה, חזרנו, זה היינו בקיבוץ ענבר בגליל, ואת השיעור הראשון שהיא עשתה אחרי זה, אמרה לכולם, עכשיו אנחנו עושים את השיעור בעיניים עצומות. וואו. שהיא באמת מיוחדת, רג'וי הזאת, וזה... גם התנסות מעניינת. בדיוק עכשיו קראתי על זה בספר שלה. רג'וי כתבה ספר מאוד יפה. על כל מיני אנשים עם התמודדויות. אימג'ין, היא קראה לו אימג'ין. כן, אימג'יניף. אימג'יניף. יש לה, היא מספרת באמת כל מיני דברים שהיו בעולם ושהיא הייתה בהם. אז... בעצם לימדת שם הרבה שנים. כן. וזה, בעצם דיברנו על השימוש בקול, הרי ביוגה אנחנו עושים את ההדגמה, כל ה... לא יודעת אם לקרוא לזה מניירה, אבל כל ה... אל תעשו את זה, כאילו... נאלצתי לוותר על כל הכלים האלה. המוכרים. שזה גם... אז זה כלים שאת לומדת... אני צודקת, עלית על משהו, באמת הייתי צריכה לוותר על... זה לא היה קל, זה היה מתסכל לפעמים.
כל כך רגילה להגיש את הדברים עם הניסוח ועם הזה, ואיזה ניסוח ואיזה זה. עכשיו, נוסף לזה, המתורגמנים היו עומדים שם ומדברים ביניהם, חושבים שהם לא מדברים בשפת סימנים, אחד עם השני, מעל הראש שלה. שהייתי אומרת להם, גם כשאתם לא משמיעים קול, זה עושה רעש. וואו. אז כן, זה היה הרבה באמת במגע, אין מה לעשות. ועם כיסאות, את יודעת, כדי שיהיה להם קצת שיווי משקל, קצת יציבות. ושיתפת את משפחת איינגר בזה? שאת עושה את זה? אני אז כתבתי לאיינגר, ומחזיר מכתב כזה, יופי. שרה, לא להצטנע, לספר מה הוא ענה. אני שלחתי לו מכתב אני חושבת... שישמעו אותך. כמו שאמרת לטאקר. בדיוק, יש לי רק להגיד לאחרים שהרימו את הכל. לא, היה לי חשוב להגיד לו שהאיינגר יוגה הגיע גם לחרשים עיוורים. לא באמת, לא בשביל להשוויץ, אלא מגיע לו לדעת שגם אנשים עם כזאת מוגבלות, עכשיו מצחיק, הוא ענה לי, אני שמח וזה שהילדים האלה עושים יוגה. ישר חושבים שזה ילדים, זה אנשים מבוגרים כמובן. זהו, רק אמר תודה ואני שמח, וגם, לא יודעת אם כשבאתי הבאתי לו תמונה שלהם, או כששלחתי אותה, אני לא זוכרת. אבל זה כל את ידעת איך לעשות את זה מעצמך, מהידע שלך, או שהתייעצת עם מישהו? אין עם מי. זה משהו חדשני. זה משהו חדשני לגמרי. כל ההפעלה של אנשים חרשים עיוורים, שאימא שלה התחילה את זה, זה סטארט-אפ. זה בעולם, הזמינו אותה ללמד את זה. אין התנסות כזאת. אז איך יודעת, מה, אינטואיציה? מה את באה ועושה מה שאת יכולה, אין פה מה ללמד, אין פה מה ללמוד. וחלקם נורא שמחו לעשות, חלקם כמו בכל מקום, התעצלו ולא רצו, כן רצו, אבל כמו כל קבוצה, הם באמת בסופו של דבר בני אדם עם אותם רצונות, ואותם, אז יש כאלה שממש נתפסים, וכמה שיותר יוגה. מדהים. ממש מרגש. זה... גם את עובדת, עכשיו את עובדת בסורוקה. סורוקה? כן. תספרי קצת. לא, אני חדשה בסורוקה, היא עבדה הרבה זמן בסורוקה. ספרי עלייך. אני הייתי פעמיים. זה על האיינגר יוגה, זה לא עליי. זה על האיינגר יוגה ועל היכולת של זה באמת להתאים זה על האיינגר יוגה, באמת. לכל סיטואציה. נכון. את גם עושה את זה הרבה שנים ברעות. כן. זה מדהים ומרתק, כי באמת הכלים שיש לנו הם כאלה שזה חוזר למה שאמרתי קודם, על היכולת להתאים את התרגול לאדם במקום שהוא נמצא בו. לבוא לבן אדם, לראות מה הוא צריך, מה הוא יכול, מה הוא לא יכול, מה יכול לעזור לו, ולתת לו את זה. ואני חושבת שבאמת המסורת הזאת, הדרך הזאת, אני יותר אוהבת להגיד את זה מאשר שיטה, כי בשיטה יש משהו שנשמע דוגמטי, ומאוד התחברתי למה ששרה אמרה על דרך. זה הדרך של איינגר שהוא התווה, ואנחנו ממשיכים אותה. וגם גבי דורון התייחסה לזה בפודקאסט בפרק הקודם. יש איזשהו ארגז כלים, יש את האסנות, יש את הווריאציות והמודיפיקציות של האסנות, יש את העזרים, ועם כל זה, ועם החמלה, ועם הרגישות, בעיניי אחד הדברים שהכי חזקים בעבודה הזאת, הטיפולית, בתחושה שלי, זה האמונה. האמונה שלי בכלי הזה של היוגה, במה שיש לנו לתת להם, שהוא יכול באמת לחולל טרנספורמציה ולחולל מהפך אצל הבן אדם. וזה מה שאני מרגישה שיוצר תהליכים משמעותיים. בן אדם שעכשיו הראייה שלו נפגעה כי הוא עבר איזשהו משהו מוחי, או בן אדם שנפגע מוטורית בידיים, ברגליים וכולי, איך הוא בכל זאת לומד, גם עם היכולות המוגבלות, גם עם הפגיעה, איך הוא לומד ועושה ומתקדם. ואיך הוא לומד לעזור לעצמו. להגיע לאן שהוא רוצה. כן. טוב, אז השמועה אומרת
שאת המורה הכי טובה לפרניאמה שיש בישראל. זאת השמועה. אני יצא לי רק ממש מעט ללמוד איתך אסנה. נראה לי הייתי בשתי סדנאות שלך, אבל פרניאמה לא יצא לי. וגם הייתי רוצה שקצת תספרי על מאיפה, איך את מלמדת פרניאמה, מאיפה את שואבת את ההשראה לזה, כי זה הרבה פחות מרגיש לי נגיש מאשר ללמד אסנה. וגם אם יש לך איזה טיפ, או ככה, בוא נגיד טיפ, לאיך את מתרגלים צעירים וצעירות יכולים באמת להעמיק בזה. בואו נתחיל מאיך אני מלמדת. כן, בואי נתחיל מזה. אני מתמרדת נגד ההגדרה של מורה הכי טובה לפרניאמה בארץ, אבל אני אספר מה אני עושה. מתוך, קודם כל, כי אני מתרגלת פרניאמה, ותוך כדי תרגול אני נחשפת לקושי, באמת זה לא דבר קל פרניאמה. כשאני נחשפת לקושי, ואני רואה איך אני מתמודדת איתו, ואת זה אני יכולה להעביר לתלמידים. באמת, לגמרי מהחוויה שלי. כמובן, שוב, גם מגיטה ופרשנט, שגיטה היא גם מדהים איך שהיא מלמדת פרניאמה. אני לא יודעת איך היא עושה לפעמים שיעור של 2.5 של פרניאמה, אני לא יודעת איך היא עושה את זה, זה מטורף. אבל אפילו את החצי שעה, אני יודעת שזה קשה, אני מסתכלת על התלמידים, בטח חלק ישנים, חלק הראש שעובד, גם אני, לפעמים כשאני מתרגלת בבוקר, אחרי אני רואה שהראש עבד יותר מהנשימה, אבל אז אני מתוודעת לזה, ומתחילה לגלות עוד ועוד דברים, איך מתמודדים עם זה. וזה מה שאני מנסה להעביר לתלמידים. אני גם יודעת שיש חרדה מפרניאמה. ושם אני רוצה להיכנס לתוך החרדה הזאת של התלמידים, ולפורר אותה, להראות שאפשר לגשת לזה, באמת, יש דרכים לגשת לזה. אני עדיין עובדת על זה. זה לא שזהו. גמרתי, אני יודעת, ועכשיו אני יכולה רק ללמד. אני עדיין עובדת איך לחשוף עוד ועוד דברים של למתן את החרדה הזאת מפרניאמה, או יש כאלה שחושבים שזה משעמם, כי הם אוהבים אקשן. אז איך להיכנס למקום הזה עם התלמידים, כן? להגיע אליהם עם הפרניאמה. ומה שאלת עוד? אם יש לך איזה... אם יש לי איזה טיפ. אני לא אוהבת את המילה טיפ. דווקא נתתי מה מחליף את המילה טיפ? עצה. איזה עצה או המלצה, כן, יופי. עצה. איך עכשיו מישהו שרוצה להתחיל את הרגל פרניאמה, אפילו לא מישהו, אפילו מורים, אני יכולה להגיד על עצמי שמאוד קשה לי לתרגל עצמאית בבית. פרניאמה, זה... מניסיוני, לי הכי מתאים דבר ראשון בבוקר. אפילו לפני הקפה. אפילו במיטה. כשעוד לא... שראיתי כשישנו ביחד. כן, אם אין אמצעים אחרים, אז במיטה. ולפעמים, אגב, בחורף, בגלל שקשה לקום ולחמם את הבית וזה, אז באמת במיטה זה סוג של פתרון כזה, שזה עושה את זה יותר זמין. פחות... עכשיו, איך אני אקום, איך אני אתארגן וזה, אז, אבל באמת לעשות את זה כשהראש עוד לא טרוד בכל, באמצע היום, מה הסיכוי? גם בערב. זה לא מה שהיה פעם, שכשיורד החושך העולם שותק. לא, יש טלוויזיה ויש רדיו, העולם צועק כשיורד החושך, בדיוק. אז לדעתי, דבר ראשון בבוקר, לפני הכל, זה... העצה שמניסיוני אני יכולה לתת, וגם כשיש תחושה שאני יושבת או שוכבת ולא יוצא לי שום נשימה, להמשיך, זה יבוא. אני תמיד מזכירה את הסיפור של גורוג'י עם פרניאמה, שקודם כל הגורו שלו אמר לו, אתה בחיים לא תעשה פרניאמה, הגוף שלך לא מתאים לפרניאמה,
והוא התעקש. קודם כל הוא היה מציץ על הגורו שלו, איך הוא מתרגל, אחר כך הוא לבד התחיל בבוקר לקום, והיה לו סיוטים וביעוטים, והוא היה מעיר את אשתו שתשב לידו, ולא יצא לו שום נשימה, אבל הוא המשיך והמשיך והמשיך. ובסוף כתב את אור על הפרניאמה. אז זאת אומרת שההתמדה, כאילו לא להתייאש כשלא יצאת שום נשימה, ויכול לקרות שלא יצאת שום נשימה, שיש מתח או לחץ או... ולהמשיך. לרכך ולנשום, לרכך ולנשום. זאת העצה הכי טובה שאני יכולה לתת, לרכך ולנשום. מה נותן לך השראה להמשיך ללמד, גם אחרי שעבר כל כך הרבה זמן? התלמידים. באמת, התלמידים. לפעמים אני נדהמת, עומדת קבוצה, אנשים מבוגרים, לפעמים עייפים, לפעמים זה. ואת אומרת, והם עושים. זאת אומרת, יש נכונות לעשות. אין לי השראה יותר גדולה מזה. אפילו שקשה, אפילו שחם, שקר. הם עושים מה שאת אומרת, זה אין משהו יותר נותן מזה, ויותר נותן השראה מזה. התלמידים עם ההשראה הכי גדולה. יש לך איזה מסר למורים ומורות צעירים, או מתחילים? איך באמת להתמיד בדרך הזאת, גם כשלפעמים זה מאתגר, הבנייה של הקבוצה, ולגבש את הקבוצות, שיגיעו תלמידים קבועים, שיהיה איזה משהו, איזה בסיס קבוע. יש לך איזה... להמשיך, כי כולנו עברנו את זה שיש קבוצה, ופתאום, כאילו, בהתחלה, פתאום נשארים רק 3, ופתאום, אבל זה נבנה. כאילו, לא להתייאש, להמשיך. כי זה נבנה, אין חוכמות שלו. אם את באמת רוצה להיות מורה, אפילו משני תלמידים זה מתפתח בסוף, לקבוצה יותר גדולה. או לקבוצות, או... זאת אומרת, להמשיך, פשוט להמשיך. כמו שאמרתי על הפרניאמה. להמשיך. לרכך ולנשום. לא, זה מאוד נכון. לזכור שהדבר הכי חשוב זה היוגה, ומי שצריך לקבל את זה, הוא יגיע. את צריכה לתת יוגה. כן. לא, זה קורה בסוף. אין חוכמה. אם ממשיכים, אם מתמידים. רשמתי. כן, אני אמרתי לך. נכון, אמרתי את את זה. זה. זהו, אני חושבת שממש הצלחת לייצר לעצמך איזושהי קהילת תלמידים כזאת. יש ממש גם את התרבות הזאת של כזה שאחרי השיעורים גם, יש לך גם מסורות כאלה עם כל קבוצה, זאת הקבוצה שאוכלים ארוחת בוקר, זה הקבוצה לא יודעת מה, ששותים בירה אחר כך, זה גם לחלוטין קהילת תלמידים. לכן אני אומרת שתלמידים עם השראה. יש לך צד בעניין. נזכרתי מה רציתי להגיד, גיטה וגורג'י ופרשנט, שתמיד הייתה לי הרגשה שגיטה מתרגמת לנו את גורג'י ופרשנט, כי הם לא קלים. לא קלים. באמת, גורג'י, לפעמים אני, מתוך שיעור שלם, מקבלת הנחיה אחת שהיא הולכת איתי, משנה לי את התרגול לגמרי, אבל לא קל לעשות מה שהוא אומר או להבין אותו, ופרשנט גם זה הרבה דברים לפעמים מאוד גבוהים, אבל משמעותיים, וגיטה מאוד מנגישה אותם. כאילו, הרבה פעמים הייתי מרגישה שהיא מתרגמת לנו אותם לשפת אנוש, בגלל שהיא מורה כל כך טובה וכל כך מורה, ויודעת להגיש את זה. אז זה כן, מה שנזכרתי שרציתי להגיד מקודם. משפחת איינגר, הקומבינציה הזאת היא באמת הייתה מושלמת. אנחנו לקראת סיום, והייתי רוצה לשמוע ממך איזה מסר אופטימי, גם לאיך את רואה את ההתפתחות ואת העתיד של איינגר יוגה בישראל. בישראל דווקא אני רואה את זה הולך ומתפתח. מה שאני כבר לא בטוחה מה שקורה בפונה, אבל לא ניכנס לזה. אבל בישראל זה נורא מתפתח.
כן, אבל נגיד יש לך איזה ויז'ן או איזה חזון לאיך היית רוצה לראות את זה. תגידי, בארץ הזאת צריך המון בשביל המון חזון. אמונה. כן. המון אמונה בשביל חזון. קשה לי עכשיו. עכשיו את... עכשיו לחזות איזה חזון. אני באמת מאמינה שזה חזק מאוד ומתפתח בארץ, איינגר יוגה. באמת. מאוד. זה משמח לשמוע. תראי איך זה גדל. אני ותראי מה את עושה עכשיו. את מבינה מה את עושה עכשיו? זה חזון שעלה בדעתך באמת להביא את ההיסטוריה, את העבר למען העתיד. זו יוזמה שלך שהיא מהממת. כן, המחשבה מאחורי הפודקאסט זה באמת להראות שזה, ובעצם למה אנחנו יושבים בהרכבים האלה, זה להראות שזה עובר מדור לדור, שיש את הדור המייסד, ומי שהתחיל את זה גם בפונה, אבל גם בארץ, ומעביר את זה לתלמידים, תלמידות שלו, ועכשיו המטרה היא להעביר את זה הלאה, ובאמת זה המחשבה מאחורי ההרכבים שיושבים בפודקאסט הזה, וזה ממש מדהים לראות איך לכל מורה או מורה יש את הנקודת מבט שלו, ואת האינפוט שלו, ואיך בסוף הכל נהיה דבר שלם. שזה באמת אולי זה החזון. אבל באמת, את הדור הצעיר, ושאני רואה את היוזמה הזאת, ברור תהיה לי אמונה שזה הולך למקום טוב. באחריות. כן, אבל זה באמת מעיד על העניין והתשוקה שיש לך לדבר הזה, וכמוך לעוד אנשים. וגם בהקשר למה ששרה אמרה, שצריך הרבה חזון פה, אני חושבת שדווקא בגלל שכל כך קשה לחיות פה, ובשנים האחרונות, שנתיים האחרונות, עוד הרבה יותר קשה לחיות פה, צריך יוגה. צריך יוגה, ושכל החברה שלנו צריכה שיקום, ויש אנשים ספציפיים כמובן, הרבה אנשים ספציפיים שצריכים עוד יותר מאחרים, ויוגה זה שיקום. לא סתם יש את הסיפורים על כרמל שתרגלה עם בדיוק. החטופים במנהרות יוגה, וכמה אורי נתנה להם בזה. זה בדיוק זה, נכון. בסיטואציה הכי קיצונית שאפשר לדמיין בכלל. זה המקרה של כרמל, זה ההשראה הכי גדולה שיש, וזה מה שבעצם כולנו צריכים לעשות עכשיו. אנחנו צריכים אחד בשביל השני להיות. כן, עשו, מתי זה היה האירוע ביום היוגה הקודם, לא? שנועה צוויג סיפרה שהיא שאלה את גורוג'י, איך אתה מסביר שבישראל היוגה זה כל כך חזק ומתפתח, והוא ענה לה כי אתם באמת אלה שצריכים את זה. נכון, היינו ביחד. נכון, בזה של הטראומה ושל כן. כן, זה מאוד מורגש שזה באמת איזשהו בסיס, איזשהו מקום לצאת ממנו לעולם. לא יודעת מה הייתי עושה בלי זה. טוב, אז תודה רבה שהייתן פה. תודה רבה לשרה ולכרמל ולטל. תודה לך. תודה, דנה, באמת על העשייה הזאת. באמת מבורכת מאוד.